כל חיסון שנעשה על ידי מצע עוברי גורם, שימו לב, שימו לב, יש לנו הוכחות לזה, לנטיות הפוכות. משהו גבוה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל חיסונים היום לוקחים אותם ממצע עוברי. וגם פה, כן? לכן זה יכול לגרום לנטיות הפוכות. עכשיו, עוד משהו. מה זה אומר? נטיות הפוכות? לא, מצע עוברי. לוקחים את זה מעוברים. פילו אותם בכוונה, הרגו אותם ולקחו את לקחו מהם איזשהם רכיבים מסוימים לצורך החיסון הזה, וכבר אנחנו יודעים מחיסונים אחרים שזה יוצר, אתה רואה שבדור שלנו יש הרבה אנשים עם נטיות הפוכות, וזה כתוצאה מחיסונים. בין היתר. צריך להסביר את זה, זה מחקר בפני עצמו, אבל כן, זה גורם לנטיות הפוכות. נושא נוסף, שימו לב, החלבון הזה, הקוד הגנטי שלו, הקידוד שלו, דומה לקידוד של חלבון השליה, שיש אצל אישה. ואתם יודעים מה זה אומר? הרב אשרוב אומר את זה. זה אומר שמערכת החיסונית תתקוף את השליה, היא לא תיתן לה להיווצר, כי היא מסתכלת, היא מזהה אותו כאויב, ולכן זה יכול לגרום עקבות. עכשיו שימו לב, אם באמת ה-mRNA נכנס פנימה לתוך הצופן הגנטי, מחולל בו שינויים, יש פה עוד שאלה. האם יש פה כליים? רגע, מה זה ה-mRNA? אולי יש רכיבים מבעלי חיים? ואתם יודעים, אם זה מתלבש על ה-DNA, אי אפשר כבר להוציא את זה, לפרק את זה. תהיה לזה השפעה של כאילו DNA של חיות, mRNA של חיות, גם אם הוא יתקלה אחר כך, הוא כבר יצר בעיה. אומר הרב אשרוב, ושימו לב, עוד בעיה. מי אמר שהמערכת החיסונית תתקוף רק את החלבונים שנמצאים על המעטפת, ולא תתקוף את התא בעצמו? הרי הריבוזום לא נמצא על המעטפת, הוא נמצא בתוך הפרוטופלזמה של התא. ומה שקורה זה שבתוך תהליך הייצור של החלבון הזה, אחרי שכבר המערכת החיסונית זיהתה אותו כאויב, היא תחדור פנימה גם כדי לחסל אותו בתהליך הייצור שלו בתוך התא, וזה יגרום למה? למוות, לחולי, לסרטן, להרבה דברים אחרים. הרי לא מזריקים את זה לדם, מזריקים את זה לשריר, אז זה מתפשט בכל התאים בגוף. רבותיי, יש פה המון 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 בעיות, אני לא רוצה להיכנס לכל יתר הבעיות, אני יכול לומר לכם שה-FDA, משרד הבריאות האמריקאי לא נתן אישור לחיסון הזה. הוא לא נתן אישור לחיסון הזה. אז עכשיו, אתם תשמעו בתקשורת, יש לזה חיסון ויהיה לזה פרסומים. אז איך אני אומר הפוך? למה אני אומר הפוך נגד כל התקשורת? רבותיי, יש לזה אישור מה-FDA למה? לעשות ניסוי בשעת חירום. זה האישור. לא שהחיסון קיבל אישור כמו כל חיסון אחר, מכיוון שכל אדם בר דעת יודע שלוקח 10 שנים לקבל אישור לחיסון נורמלי. ולחיסון הזה של קורונה, אם הם רוצים לזרז הכי מהר את החיסון הזה, זה רק עד 2023 הם יוכלו לקבל אישור לחיסון הזה. בוא נסביר לכם גם למה. תראו לעצמכם שיש פה חיסון חדשני, אנחנו לא יודעים איך הוא יתנהג, יש פה הרבה חששות והרבה ספקות, ושימו לב, יש חולה סכרת, איך זה ישפיע על חולה סכרת? חולה אסתמה, איך זה ישפיע על חולה אסתמה? איך זה ישפיע על חולה סרטן? איך זה ישפיע על כל סוגי המחלות למיניהם שנמצאים בציבור? אנשים שיש להם אלרגיות. רבותיי, כדי להחליט כזה דבר, צריך להתנסות למשך שנים כדי לראות, הרי לפעמים גם הסימפטומים הם לא ברגע, הם לא בשנה, הם שנתיים, שלוש, ארבע. אתם מבינים מה שאני אומר? לכן באמת אי אפשר להגיד את מה שהם אומרים, אין לזה בכלל מישהו. עכשיו בא ה-FDA ומונה 22 סוגים שונים של מחלות, וזה ה-FDA. רבותיי, בא רב פירר, עם כל הכבוד, אני רוכש לו הרבה כבוד, אני עפר לרגליו בכל מיני עניינים וגם בענייני רפואה, אבל סליחה, אני נשען על ה-FDA. ה-FDA זה לא רופא אחד או זה רב אחד שמבין ברפואה ועשה עומד הדעת או שאל איזה פרופסור אחד בהדסה עין כרם. לא.
ה-FDA זה חבורה ענקית של רופאים. למה לא מזמינים אותם לאימון טלוויזיוני? אני רוצה להסביר לכם. רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה, אבל אני רוצה לגלות לכם סוד קטן. הם שולטים בטלוויזיה, הוא אמר לך את זה להתראה. יציע להם הרב, יציע להם, ואז יגידו את האמת. אבל הוא אמר לך עכשיו לפני זה שהם שולטים בטלוויזיה. מה אתה מציע לנו לעשות, כקרה? רגע, לא הגענו שם. אנחנו עדיין בשלבים מהתחלתיים של הסיפור. אני רק גם רוצה להגיד לכם עוד משהו. אני, למה אני אוהב את בתיים? כי באמת, הנה, זה כבר הרבה, אנשים בלי מסכות, ברוך השם, אנשים יש להם שכל בראש. אתם יודעים, שימו לב, אם לוקחים מכשיר לבדיקה, בדיקת רמת החמצן בגוף, ושמים את הצינורית הזאת בתוך הפה, ובודקים כשאין מסכה, אז רואים שהערכים, המחט, נמצאת בין 20-22. באזור הירוק. אבל אם שמים מסכה חדשה, נקייה לגמרי, יוצאנו אותה עכשיו חדשה, לא משהו משחת וחלילה, ונושמים דקה אחת במסכה, מכניסים את הצינורית ובודקים את זה עם מכשיר, אז הערכים יורדים לבין 16-15, המכשיר מתחיל לצפצף, והנורה אדומה דולקת, סכנה. מה קורה? איזה מסכנה יכולה להיות? חוסר חמצן בגוף יכול לגרום, לבתאים יכול לגרום, סרטן. עוד משהו. אנשים שמים את המסכה ונושמים את הפליטות שלהם, השכם והערב, ואז מה שקורה, יש להם מדגרה חיידקית. ואז יש סיכוי יותר להידבק. אז אומרים שהם חולי קורונה. איתך מסתברא. יותר מזה, אני אומר לכם שמתוך 194 מדינות בעולם, באומות המאוחדות, כן? 22 מדינות אוכפות מסכות, מדינת ישראל בתוכן, מדינות נאורות לא אוכפות מסכות. ואיך אוכפים מסכה? שמים את הברך על הראש שלך, כן? ושמים לך אזיקים על הידיים ומפנים אותך. על מה? ריבונו של עולם, יש מדינות נאורות בעולם של בכלל יותר מזה. משרד הבריאות העולמי, משרד הבריאות העולמי בעצמו טוען שמסכות לא מעילות. אחרי שמשרד הבריאות העולמי טוען שמסכות לא מעילות, עם כל הרשע שלו, מדינת ישראל ממשיכה לאכוף את זה. איפה זה יכול להיות מובן? מה קורה פה במדינה הזאת? לא, זוי, זה עצור. נכון, זה עזוי. דווקא ישראל היא, האם בעצם, שימו לב, אני רוצה להגיד לכם, דווקא פה זה המעבדה. אגב, אם החיסון הזה יצליח, אז הגויים גם יתחסנו. אבל אם החיסון הזה לא יצליח, אז הגויים לא יתחסנו. אנחנו שפני הניסיון של העולם. זה מה שקבע נתניהו, אנחנו שפני הניסיון של העולם. אגב, יש לזה סיבה, יש לזה סיבה מאוד... בישראל זה המסעות של ההמונים כאן בישראל. בארצות הברית הפסיקו את החיסונים ועל כל מיני סימפטומים. איזה מסתדרים? אז אומרים לי שיש לנו רבע שעה, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, תשמעו. מה אתה אומר, יחריכו אנשים? יחריכו אנשים. כן, זה מרגישים שמרוצים... יגיעו למצב שיחריכו אנשים. אנשים בני 30-40 שרקו להם... אבל אני רוצה להגיד לכם זאת קטן, ואני אומר לכם, נכון, בתוכניות שלהם, אז אנחנו נמצאים, סליחה. רגע, צודקת, אבל שימו לב, אני אמרתי את זה, ישבתי כאן לשולחן לפני כן, ושאלתי את עצמי, למה זה קורה לנו? למה זה קורה לנו? אני אמרתי, אם עת צרה היא ליעקב, ממנה יבשע, אז באמת, אם היינו מבינים שאנחנו בצרה, אז עם ישראל יש לו את הכוח הזה שהוא מרים את העיניים לשמיים, כן, איך, מה כתוב שם? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו בסנה, שמעתי את נאקתיו ואזכור את בריתי, ואז הוא שולח אותו לגולת ישראל. אם היינו מבינים שאנחנו בצרה, אז אם עת צרה היא ליעקב, אז ממנה יבשע. רבותיי, יש לנו ברית עם בורא עולם. בואו נזכור דבר אחד, הברית הזאת מעמד הר סיני, זה לא שאנחנו חייבים לבורא עולם והוא לא חייב לנו, גם הוא חייב לנו. ברית זה דו צדדי. אם אנחנו מקיימים את הברית, אנחנו מכניסים אותו בחוכמתו האינסופית, לתוך ההיסטוריה, בגילוי, כדי שהוא בכוחו
יוכל לשנות את ההיסטוריה ולשנות את הזווית של ההיסטוריה מהשמדה המונית להצלה ולגאולה. ועם ישראל יכול, ואצלו הכוח, ושימו לב, למה? כי לנו יש ברית עם אלוקים. כי אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, הכנף קודם אומרתכם. אתם אומרים, לא, אני לא יודע, את אומרות העולם, אני לא מכיר אותם. יש לי ברית איתכם. זה הקדמה תרופה למכה. לכן, שימו לב, הנביא ישעיהו אומר, והלכו גויים לאורך ומלאכים לנגה זרעך. אנחנו הראשונים שיצאנו מעבדות, ממצרים, ואנחנו הראשונים שיצאנו משואה. ועם ישראל יורד דרך לאנושות בסופו של דבר איך לצאת מעבדות ומשואה. והאנושות צועדת לקראת דיקטטורה דיגיטלית, לקראת, הייתי אומר, דילול, העולם צועדת לקראת דילול אוכלוסייה, אבל אני אומר לכם דבר אחד, בציון תהיה הפלטה. בציון תהיה הפלטה. השואה הזאת היא שואה עולמית, היא תהיה ברחבי העולם, ו... נכון, לפי הנבואות, שני שליש מהעולם יימחק. אבל בציון תהיה פלטה. כאן תהיה ישוע. כאן יהיה פחד גדול, גדול, גדול. אבל הפחד הזה, דווקא מכיוון שמתרכזים פה, אנחנו אין הסערה. אתם יודעים, אין הסערה זה המקום הבטוח ביותר להיות בו. אני אגיד לכם גם למה, כי הם רוצים את ירושלים כבירת הסדר העולמי. הם רוצים את ירושלים כבירת הסדר העולמי. הם רוצים לבנות מקדש ללוסיפר בבית המקדש שלנו. כדי להצליח את אלוקים במגרש הביתי שלו. הם טוענים שהם בוני המקדש, אבל בעצם בוני המגדל, אתם מבינים את זה? לא צריך לספר לכם. למעשה, מכאן, לכן אתם יכולים לראות את ירושלים ככה הולכת ונבנית, ויש שם כל מיני כספים, אתם לא מבינים איפה זה. הגמרא מספרת את זה, מאוד במסכת עבודה זרה. לעתיד יבואו במשפט האומות, יבואו, תיכנס רומא, שהיא המלכות החשובה ביותר, ותאמר, לא תוכלו לשאול אותה, נו, יש לכם מגיד זאת, יש לכם מגיד את התורה, אומרים, בנינו קשרים, בנינו מרחצאות, בנינו, וכל מה שעשינו לא עשינו למען עם ישראל. מה, אני אשאל אתכם שאלה, איך אתם בנים את הגמרא הזאת? כל מה שאתם לא עשינו למען עם ישראל? אבל אתם בניתם את זה ברומא, לא פה. לא, התשובה, הם בנו את זה פה. למה? כי הם רצו להכין את ירושלים לעיר בינלאומית, לפי הסכמים של שמעון פרס, ודוד בן גוריון, עם הוותיקה. זה הסכמים ישנים. זה בכניסה לעיר ירושלים, כל מה שאת רואה, קשרים, ומה שאת רואה, רכבת פנימית, רכבת חיצונית בירושלים, קשרים, הרחבה, כן, בנינו קשרים. זה, מכינים את ירושלים לעיר בינלאומית. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יצחק רבין לא אהב את זה. ואחד ממוקדי המתח בין יצחק רבין לשמעון פרס היה, על זה שבעצם שמעון פרס כותב מכתב לאפיפיור בוותיקן, ואנחנו נעמוד בהסכמים וניתן שליטה, כן, ירושלים בינלאומית, ושליטה לוותיקן על ירושלים. את זה הוא לא אהב. זה אחד ממוקדי המתח של יצחק רבין ושמעון פרס. לא רק נשק לתנזים והסכמי אוסלו, לא. אז אני אומר לכם, דבר אחד, אנחנו נמצאים בדור שאנחנו צריכים להבין, אני שאל את עצמי למה זה קורה, ואני אגיד לכם מה אני חושב שזה קורה. קיבלתי שיחת טלפון מלונדון, איזה תמיד חכם אחד שאמר לי, סליחה, אתה לא רואה שכל הרבנים, שרבנים שיש לנו כאן, שיתפו פעולה עם השלטון, נכנסו והתערבבו עם נגל הזהב, ונכנסו פנימה לתוך השלטון הציוני, והתערבבו איתם. בסופו של דבר הם הפכו להיות ממסדים, רבנים מסדיים השנים, ובסופו של דבר, הערב רב, עבד עליהם. רימה אותם, הנגיש להם אינפורמציה לא נכונה. רגע, סליחה, איך אתה אומר כזה דבר? אני אגלה לכם סוד קטן. הרב חיים פניאסקי חושב בדיוק כמוני. בדיוק כמוני, ואני אתן לכם כמה הוכחות. דבר ראשון, היה מקרה של מישהו מלונדון ששאל את רב חיים פניאסקי אם להתחסן או לא להתחסן. רב חיים קניבסקי שלח לו תשובה בכתב, והוא כותב לו, פתח פלא יועץ, הרב אליעזר פאפו, בערך זהירות. מה כתוב שם? כתוב שם כך, אני אתם מי שרוצה את הדפים, יש לי את הדפים, כתוב שם כך. וירא את דבר השם כאשר ראוי לירא יראה גדולה, עד אין חקר ואין תכלה, ראוי לו לברוח ולהתרחק הרחק מאוד, אפילו מחשש או מספק איסור.
ובדבר שיש בו מחלוקת, אפילו 99 אומרים מותר, ואחד אומר אסור, לחוש צריך, למחש מי הבאי. ולמה הדבר דומה? שימו לב, למה הדבר דומה? לדבר ש99 רופאים אומרים עליו שהוא מזיק, שאינו מזיק. ואחד אומר שיש פה סכנה ופיפוח נפש אם יאכלנו. מי פתי שלא יחוש לסברתו? הוודאי פשיטה שכל בר דעת יאמר, מה לי ולצרה הזו? להיכנס בספק סכנה. שב ואל תעשה עדיף. רב אליעזר פאפו גדול הדור הקודם. רבותיי, אפילו אם הרב חיים קניבסקי לא היה מפנה לפה, הרי פה יש לכם פסק של רב אליעזר פאפו, פר יועץ, גדול הדור, מדורות קודמים. אבל אנחנו אומרים, אנחנו יודעים שאת זה, את הפסק הזה, על הפסק הזה נשמח עם חיים קניבסקי. הרב פיש, מסוד החשמל, מי ששמע עליו, נפגש עם אנשי ביתו של רב חיים קניבסקי ושאל אותם, מה האבא חושב? תגידו לי את האמת. אז מה הם אמרו לו? הוא פרסם את זה. אמרו לו, אל תפרסם. אבל אבא אמר לא להתחסן, תגיד את זה בכולל שלך ובישיבה שלך, אבל לא לפרסם את זה. למה לפרסם את זה? זה לא פופוליסטי. זה לא תואם את הממסד. זה חס אחר לנו לפגוע בשם של הבית. אנחנו נמצאים בדור שבמסכת סוטה כתוב, אויבי איש אנשי ביתו. ותהיה האמת נהדרת. למה היא נהדרת? לא בגלל שגדולי הדור. הם יגידו את האמת, אבל הבעיה היא שהאמת לא תצא החוצה. אז למה יש אנשים שהוא אמר... אפשר לשאול משהו חשוב? יש אנשים שהוא אמר להם להתחסן וזה מוקלט. סליחה. כשהוא אמר להתחסן, הוא אמר את זה בהתחלה. אחר כך נכנס אליו מישהו מראש העין, והראה לו את המכתב של ה-FDA, והראה לו 22 סימפטומים, ואתה יכול לראות את זה מצולם, ואז הרב חיים קניבסקי אומר לו, אל תתחסן. ואז הוא יוצא החוצה, ובני הבית דוחפים אותו לחדר צדדי, ויש לזה הקלטה שאתה יכול לשמוע, שאומרים לו, תמחק את זה. הוא אמר, לא רוצה למחוק. הוא אומר, לא, אתה לא יוצא מפה, שאתה ממוחק חצי שעה עקבו אותו, הוא קורא למשטרה, המשטרה מגיעה, לא פותחים לה את הדלת עד שהוא לא מוחק. ושימו לב, הכל מוקלט. ואז הוא אומר, רגע, אבל מה, אתם לא דואגים לעם ישראל? התשובה הייתה, שימו לב, התשובה הייתה, לא על חשבון הרב. לא על חשבון הרב. רבותיי, אם אנחנו באמת רוצים לברר את האמת, היום יש בעיות. אנחנו נמצאים בדור שיש בו קצת בעיות. אנחנו, לא, אני לא אומר, יש פה שאלה, יש פה שאלה פשוטה. רגע, סליחה, לא תסמוך על רבנים, אני לא יכול לסמוך על רבנים, איפה אמונת חכמים? רבותיי, תדעו לכם דבר אחד. כשרב פוסק הלכה, אנחנו חייבים לפסק הזה. מחויבים לפסק. אבל, זה כאשר אין ויכוח על נאמנות הנתונים שניתנו לפניו. כי אם יש בעיה עם הנתונים שניתנו לפניו, ויש על זה מחלוקת, אבל הוא נסמך על הנתונים כנתוני אמת, אז הפסק שלו לא תואם למציאות. אנחנו חייבים להבין, האם אפשר להטעות רבנים? רבותיי, כן אפשר להטעות רבנים. מה, אין לנו מקרים כאלה? אני אשאל שאלה פשוטה. סליחה, הרב עובדיה יוסף, קודש קודשי, האם הוא לא תמך אז בשעתו בהסכמי אוסלו? זה לא טעות? אז אני אשאל אתכם שאלה, מה, וכי, הוא לא תמיד חכם? לא, ודאי שהוא תמיד חכם, חכם עצום. אני אשאל אתכם שאלה, האם רבנים לא יכולים, בתקופת השואה, רבנים העירו ואמרו, יש צרה גדולה לברוח? לא. היו רבנים שאמרו, אבל היו מעט רבנים שאמרו, זה לא המיינסטרים, אנשים, קהילות שלמות נמחקו. יש הבדל אם מדובר על נושא הלכתי, כאשר אין ויכוח על הנתונים, על המציאות. המציאות ברורה, כולם מסכימים על גבי המציאות. אז נותנים לרב את הנתונים האלה, והוא פוסק בסיטואציה הזאת מה צריך לעשות ולזה צריך לשמוע. אבל השאלה היא, אם בכלל הנתונים האלה הם אמת, האם באמת משרד הבריאות נאמן והוא לא נאמן, הוא לא דואג לבריאות הציבור. הוא נתון תחת משרד הבריאות העולמי, משרד הבריאות העולמי, אנחנו יודעים מי עומד בראשו. זה ביל גייטס. יש לנו חברת פייזר שהיא לא נאמנה,
יש לנו את אותו אתיופי שעומד בראשה ש, ש, שביצע פשעים באתיופיה על 2.5 מיליון איש שנהרגו באתיופיה עם כל המהלכים שהוא עשה, עם כל הפשעים שהוא עשה. מאיזה סיבה אנחנו צריכים לסמוך על, על חברת... אתה לא יודע מי זה? הוא עומד בראש, בראש משרד הבריאות העולמי. האתיופי. מה אתה אומר? לא, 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 זה לא, זה לא עוזר, זה גוי, עוזר, אני מדבר איתכם על זה, כן. There is a reference in the Navi. I'd say, there is some, יש מצודת דוד שמדבר על זה ש... לפני ביאת משיח צדקנו, יש כזה דבר, יש ציטטה כזאת שמסתובבת כרגע, שמדובר על מקל יד, המקל יד הזה זה כאילו מזרק. יש גם כן על התניא, באור על התניא עצמו, שיש שם ציטוט שממש ממש לכל התיאור הזה של מה הולך לקרוא לקראת ביאת משיח צדקנו, וזה ממש, רוצה לומר משהו עוד שם. כולם אמרו לא להתחסן? שבוע לפני פסח זה היה. אמרו לנו כך, תקשיב, אין לו שום נקפה בארץ הקודש. אנחנו בשואה רוחנית ונפשית. זה המילים השם ברק לי. ברור. אנחנו בשואה רוחנית, אין פה שום, לא ורוסים, ולא, הכל הם המציאו הערב רב. אנחנו בבירור אחרון, כמו שיצאים. נכון. בין מי להשם אליי, לבין הערב רב. והם אמרו, אנחנו יכולים לראות רבנים, ערב רב. חרדים, דתיים, רבנים, דתיים, לאומיים, חילונים, כמויות. אני לא רוצה לומר כזה דבר, אני רוצה לומר לשנייה לסכם, יש לי שתי דקות, אני רוצה לסכם את זה שנייה. אז ישמעו דבר אחד, אני רוצה לומר לכם, הרשימה של הרבנים שאומרים לא להתחסן היא ארוכה מאוד. וזה כולל את האדמור מססו והאדמור מעם שינוב, ואנשים חשובים, רבי מעלה, רבי אליעזר שטרן, אוקיי. אז אני אשאל אתכם שאלה, סליחה, תני לי רגע לדבר. אם יש רבנים שאומרים לא להתחסן, יש רבנים שאומרים כן להתחסן, שימו לב מה הרב אליעזר פאפו אומר. אם יש רופאים, 200, רשימה של 200 רופאים שסבורים שהחיסון מסוכן, ואחד, אפילו אם היה אחד שאומר שהחיסון מסוכן, למח השנייה הבאה, הביא פתי, יכניס עצמו, כך אומר הרב אליעזר פאפו, ויש לך רשימה של 200 רופאים. אני כבר לא מדבר על זה, בואו נסתכל לרגע על דבר אחר. אנחנו, מכיוון שיש פה, אני אומר את זה במילים פשוטות, משיח בן דוד יבוא לא מתוך השלטון הזה. זה תינוק שימות. רק אחרי שיסתיים, תכלה מלכות הזלה מישראל, יבוא משיח בן דוד. אנחנו לא רוצים פה לתקן את הקלקולים של השלטון הזה. ולא את השחיתויות של השלטון הזה, אנחנו רוצים את מלכות בית דוד, ואנחנו מצפים ומייחלים לזה. עכשיו אני רוצה לומר לכם רק דבר אחד לפני שאני מסיים, שימו לב, יש, יש דבר אחד שאתה יודע. בכל המהלך הזה אנחנו כולנו מבועלים, הפחד פה הוא גדול מאוד. ואני אגלה לכם סוד קטן. תן לי לדבר, שנייה. הפחד הזה, הוא ברור נורא. למה? כי בארץ ישראל יהיה פחד יותר מבכל מקום אחר בעולם. ומה שיקרה זה שאנשים שהולכים בדרכי טבע ולא סומכים על הקדוש ברוך הוא, ולא מחזיקים בהבטחה הנבואית ובהבטחות התנ״ך, יתפסו את המזוודות ויברחו מפה. לאן הם יברחו? לפמה קאמפס בארצות הברית. הם ילכו ישר למקומות הסכנה. ולמעשה פה יישארו, וישארתי בקרבך אמני ודל וחסו בשם השם, שארית ישראל אשר לא יעשו עוולה, מי שמחזיק בהבטחה ובאמונה, וזה ברור שנעשה על ידי הפחד. אז זה נאמר, וצרפתים כי צרוף את הכסף, ובחנתים כי יבחון את הזהב. איך צרופים כסף? מתיחים את הכסף, מוצאים את הנקודות השחורות, ואז
הכסף מזוקק לארץ שבעתיים, מכינים מזה גביע לקידוש ולהבדלה, להבדיל בין ישראל לעמי ובין משהו יש שמיון מעשה. יותר מזה, שימו לב, יהיו גם מלחמות, כי אני דיברתי על זה בהתחלה. ייתכן מאוד שבתוכנית האלוקית, פה בארץ ישראל הם לא יצליחו ליישם את התוכנית שלהם, ואני אגיד לכם גם למה. כי תפרוץ מלחמה והם לא יצליחו להשלים את המשימה. ואני אגיד לכם מה קורה. אנחנו נראה פה, מה שאנחנו נראה פה זה, שימו לב, איך צרטים קיצור, חנטים כבחון את הזהב, איך בוחנים זהב, לוקחים את החול ומנערים את זה ימינה שמאלה. רבותיי, כאן תהיה מלחמה, אבל המלחמה תהיה בין נצרות לאסלאם, כי לא אני אמרתי את זה, כי הנביא זכריה אומר את זה, חרב אורי על גבר רועי ועל גבר אמיתי, גבר אמיתי זה שהוא מין... החבר שהוא סבור שהוא כמוני, שהוא אלוהות, גבר אמיתי, וגבר רועי זה מוחמד, מי שאומר את זה זה המלבין, וביניהם יהיה קרב על ירושלים, כי שמתי ירושלים ספרה לאומות, ויהיו סבבים ביניהם, פתאום האסלאם ינצח, יהיו אנשים שיגידו, או, אז אולי האסלאם ימד, בוא נלך לשם, פתאום הנצרות ינצח, רגע, אולי ישר, ורבותיי, הקדוש ברוך הוא ינפה. הפחד הזה, אני רוצה להגיד לכם משהו, הקדוש ברוך הוא מזכך אותנו, זה שעת ניסיון לפני ביאת משיח צפינו. עכשיו אני אגיד לכם רק דבר אחד, תשעה חודשים התחילו. מה עם משיח בית יוסף? התשעה חודשים כבר התחילו, לדעתי, אתם יכולים לומר שלא, אבל אני הולך לפי רבי משה דוד וואלי, תלמיד חבר של הרמח"ל, מחכמי איטליה, מקובל, אלוקי, שאומר שבשנה השישית לשמיטה, התשעה חודשים האלה, מטבת עד אלול, לא אני אמרתי, הוא מנה את החודשים, מנה את השנה, ואמר בדיוק ממתי עד מתי התשעה חודשים שעליהם מדבר את הגמרא בספר סנהדרין, אנחנו נמצאים בשנה השישית. מסתדר גם, מסתדר מה שכתוב בלפני כן. אנחנו נמשיך את הדיונים, מסתדר את השולחנות, דבר פתוח, מדורה דולקת בחוץ. תודה רבה לכולכם. אני רוצה שנזכה למשה צפינו בקרוב ולגאולה שלמה. אמונה וביטחון, להמיר פחדים באמונה וביטחון בהשם, ובזה הבוטח בהשם חסד וסובב בנו. אז טוב, כמו שראיתם, שמעתם את דבריו של הרב דניאל עשור, באתי קצת באיחור, כי נתקעתי, אבל עכשיו אנחנו נשב פה בשולחנות ואנחנו נדבר קצת על הצד שלנו. כמו ששמעתם את הרב דניאל עשור, מבחינתו תשעה חודשים כבר התחילו, גם מבחינתי תשעה חודשים התחילו, כי גם הצופן התנכי מדבר על זה, שבשנת תשפ"א, חודש טבת שבט, התחיל הבלגן. רגע, שנייה, אני רואה פה חבר יקר. רגע, שנייה. הלאה, מה שלומך? בסדר? מה נשמע, אחי? רגע, בואה, מילצ'י. בסדר. אוקיי, תקן, תראה. שימון. שם רואים אותי רק בדרך כלל באינטרנט, אז וואי, בואו תראו איך שימון מרגע, אני יכול לצאת אחר? אז טוב, הוא ביישן. בקיצר, אני גיא, שלחו אותי מה... היינו באיזה מפגש בפעם האחרונה בשרקור, נכון? שם הייתם. טוב, חברים יקרים, אז אתם... תודה רבה כמובן, הרב חיים עשה. אז כמו שאתם רואים, חברים, אני קודם כל רוצה להודות לארגון ידידים.
מלאכים, באמת מלאכים, אני באמת תמיד הייתי רואה פוסטים של אנשים שארגון ידידים באים להציל אותם באמצע הכביש וכאלה, והיום חוויתי את זה על בשרי. ואני רוצה גם להודות לעוד בן אדם שהגיע ושלח לאליי את העובד שלו עם ג'ריקן מלא בדלק, ובאמת תודה רבה ישראל, תודה רבה להשם. זהו חברים יקרים, אני נראה לי אסיים את זה פה, אני רוצה פה לדבר עם החבר'ה. או שיהיה דברים, אני אשאיר את זה לגוף. נראה לי. היי. תראו חברים, השואה כבר פה. אני הלכתי וצילמתי לכם את המחנות ריכוז, גם ברמת גן לפני כמה חודשים, גם עכשיו בפארק הירקון, יש גם בכפר סבא, יש גם ברמלה מתחילים לבנות, היום קיבלתי טלפון ואני אלך בקרוב לחקור את זה, גם ברמלה, אבל אף אחד לא נותן תשובות על מה זה המבנים האלה, לא העיריות, לא הקבלנים, לא, אין שם שם של קבלן מבצע, אין שם שום דבר. זה כבר לא סוד, זה כבר באמת, זה צריך להיות באמת בן אדם שבאמת חשוך לגמרי לא לראות את מה שקורה, את מה שקורה עכשיו בזה על אנשים צדיק. את מה שקורה עכשיו בארץ, לאן מובילים אותנו? הרי על ידי גניבת הדעת גנבו לנו את הדעת והביאו אותנו לידי מעשה. עכשיו אנחנו, מרוב שאנחנו סומכים על המערכת, מרוב שאנחנו סומכים על מטרד הבריאות, מרוב שאנחנו סומכים על הממשלה שכל כך עזרה לכם כשהייתם בשעת צרה, אני אומר את זה בציניות, כן? אתם כל כך סומכים עליהם, היי. אז עכשיו אתם גם עומדים בתורות, רצים לחסל ולהתחסל, ומכניסים לעצמכם אלומיניום, ומכניסים לעצמכם עוד 22 מחלות לא עלינו לגוף, וזה מאוד מאוד קשה לראות את זה. קשה לראות את זה כשאני רואה ילדים עם מסכות למשל, או כשאני רואה ילדים שלוקחים לחסן אותם וחושבים שהם יחזרו לשגרה וכן הלאה וכן הלאה. חברים יקרים, בואו נתעורר לקדוש ברוך הוא, נתעורר לאחדות, נתעורר לאחד. אני הולך לאכול ואחר כך אני פה אעשה שיחה עם החבר'ה, אז אני בינתיים אסגור את הסידור ואני אפתח אותו יותר מאוחר בשיחה הבאה. אז ביי בינתיים חברים יקרים, שנזכה לגאולה במהרה, אמן.